טבלה ראשונה, מעניינת, אולי נקרא זה אקטואלית וחשובה. מה שאנחנו רואים פה בטבלה הזאת, כמובן תקווה שנגיע למצב שיהיה סוף וקץ לצרותינו, שהם קץ חמאס, רואים פה קץ חמאס מלא, וכמובן האחרים, לא, יש לנו את פתח, יש לנו את אשף, אשף, איך יש פעם אשף עם הפתח ביחד, שעובדים ביחד. יש לנו את איראן כמובן, ואויבים, אויביכם, המלכי, הנחש, בעצם זה כולם, אלה שרוצים למלוק את עם ישראל, לחסל אותם. החמאס ראינו מה שהם עשו, אבל הבוטאי הכי חשוב, וזה לצערנו, לצערנו אולי לא כל כך שמחים שברוך השם זכינו להיפטר מן הסלה מהאחרים. רבותה, טוב, לא נראה לי שזה יעצור את ה טרור ואת הפיגועים, הנה גם היום פיגוע קשה, ומי יודע מה יהיה מחר מחרתיים, זורקים אבנים או זה, השאלה באמת מה העניין הזה שברוך השם זכינו לסלק ממש את השורשים של הנחש, אבל ידוע הנחש זה מין בריאה כזאת שחותכים לו את הראש עדיין גוף מפרפר. מה שצריך לעשות זה מה שכתוב פה, צריך לחסל את אויבי ישראל. יש מלאכים, יש לצערנו מלאכים בשמיים שאנחנו מפעילים עליהם יום יום, עושים לנו יגון והנחה, ובסידורים של הספרדים אפשר לראות מעל יגון והנחה מייללת ואסם, בילוג מאוד קטן של הסם, זה חרב. לא, למה הסם נקרא הסם? בגלל שזה קורות שרוצות משמות עיני כל בעולם, לא רוצים השגחה. וזה בדיוק מה שיש לו היום לפיד, כן, כל השמאלנים, לא רוצים תורה, לא רוצים אמונה. כן, אמונה זה הסוד של עם ישראל. בכל זאת, זה הסם פה, פייפו אותם הסם. והאיראן הזאת היא פרס, וזה איראן זה משהו מודרני, שאהבו את השם אריאן של הנאצים, אבל בתורה ביחזקאל פרס מהראשי אגוג ומגוג. מה עוד יש לנו פה? אם כן, קץ של חמאס, של הפתח, של אש"ף, של אויבי ישראל המלכים, הנחשים, זה דרך אחת, תשובה. כן, רק שמירת המצוות, היות וכל עבירה שעושים, בייחוד עבירה של עריות, יוצרת מלאכים, ידוע, קטגורים, זה המלאכים, זה המחבלים, שמתלבשים בהם אותם לסערנו קליפות שנעשים על ידי עבירות, בייחוד עבירות של צניעות, של עריות, לא. אם כן, טבלה מאוד מעניינת, למה מופיע פה אפילו ישמעאל פעמיים, וישמעאל זה בעצם ידוע, הוא מפורסם מה שאומר הספר של רבי אלעזר הגדול, כן, פרקי דור בלעזר, שלמה נקרא ישמעאל ישמעאל, הוא צריך לקרוא שמעאל, שמעקל ושמע, השם שמע לתפילות שלו ולאמו הגר, מה זה עתיד? אומר פקידה ביזר, אפשר לראות את זה גם באינטרנט, צריך למד. כן, למד א', אנחנו דבר ישמעאל, זה המילים שם, באחרית הימים, צאצאי ישמעאל, בני ישמעאל, הערבים, דרך גם הופיע פה גם הערבים, לא, כתבנו את זה, אבל לא ערבים כולם, אבל לא ערבים כולם הסכימו עם חמאס, שום ערבי לא מחה, נגד מה שחמאס עשו, כמו שכולם מסכימים שמגיע לישראל מוות, הלא ככה הם מביאים שם שהיות וישראל גנבים, גזענים, גזבו להם את הארץ, גזבו להם את הארץ,
אז גזלי מגיע מוות, זה מה שחמאס ביסה, והוא מתכנן לעשות את זה עוד פעם, ואם לא עלינו, יהיה לו מדינה פלסטינאית, שגברת זהו, פמלה ללא ספק, כמו אובמה, יתנו להם, נו, אז עם מדינה אפשר לעשות את השבעה באוקטובר, זה מה שהם רוצים לעשות, מה הם לא עושים משהו אחר, רוצים שכולם יהיו תחת תעלה, כן, וזה מה שבעצם עושים לקראת זה, הם עושים את כל מה שעושים, כל התור והכל. אם כן, מה נעשה? נעשה תשובה. נחזק את האמונה, בסוף האמונה, ואז נזכה למשיח. משיח בן דוד, משיח בן יוסף. נו. זה מה שכתוב, ישמעאל, ישמעאל נקתה במצרים. ישראל שמע את נקת בני ישראל, ולכן זכו לצאת ממצרים. תודה, הוא יהיה בגלות הזאת של ישמעאל, הוא יהיה אדום שעם ישראל נמצאים בהם. כן, נו, נחמד, יפה, ברוך השם, שרשך הנחש חוסלו, אבל נחשים גם בלי ראש, לצערנו. קצת חיים פועלים, והטרור הזה למעשה לא יפסיק, לא יתחזק יותר. אוקיי, טבלה מעניינת לדעתנו, פעם אחת בתורה מופיע קץ חמאס עם גישה הכי טובה של המלאכים, שזה הנחש, זה האויבים של ישראל. ויש לנו עדיין בפתח. מעניין שהשנה שיוצאת פה זה תשפ"א, זה אנחנו קובעים אליה מיד אחרי תשפ"ד, לא יעשה את הפיל, לא עשה תאריך אחר, יעשה זה, לא, מקווה, אבל כל זה צריך תשובה. יש תאריכים סוגליים שבאמת קל יותר כביכול להשיג את הגאולה, אבל צריך תשובה, מה לא שבה קשה, לא, שמירת השבת, הסניות, אבל מה נעשה, ישראל קשה להם. ובכל זאת, לא, את ראשי הנחש, הורדנו, אבל כפי שאמרנו, עדיין הגוף של הנחש, כן, פפפח, רוקד. אם כן, טבלה מעניינת, אנשים ישמעו וישימו לב, זה כל כך חשוב, רבותיי. מה שנותח כוח הנחש, זה עבירות שלנו, כל עבירה של צניעות חילול שבת. נחש, כנחש קטן, גדול. ואלו, אלה שנוסחים ואלה שממשיכים, ממשיכים לראות פיגועים, ממשיכים לזרוק אבנים, ממשיכים לעשות הכל, לפגוע. טוב, מה נעשה? בכל זאת, ולא מעניינת לדעתנו, להיות וזה חוד מינימלי, כס, חמאס מינימליים עם הפגישה הכי טובה של המענקים העירים שם עם הנחש, ואילו התנאים שהטבלות התקבלו מדעית, מה מדעית? אנחנו כבר לפני 800 שנה רבינו בחייא השתמש בזה לדעת את השעה המיוחדת ממש המדויקת ביותר של נולד הירח על השנייה. אפשר לראות את זה באתר שלנו עם פרופסור אליק ואינטרוקוד.us, וממש חשבון פשוט של דילוג 47 אותיות מאות בית של בראשית, ומבינו את בערד בית יום שני השעה חמישית וראש דל החלקים, שזה בדיוק המולד. אפשר לתגם את זה לזה לשעות לשניות, וזה בדיוק שנאסה אחר כך מצאו שצריכו לטייל מסביב לירח. אבל הקודים בתורה זה אחד הדרכים, זה כמו שכל דבר מביא את זה בשער הצירוף, אבולפיה, רוקח על התורה. אחד הדרכים, זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו דרך, שפה חדשה.
והרבה מסרים, מסר חשוב, רבותיי, יש לכם את איראן, שהאיראן הזאת ישמעאל איסלאם, היא זאת הנחה של המלאקי שעושה בלוק אתכם, אבל עושים משיח, יפה, זו תשובה, איך אומר הרמב״ם, אין ישראל נגלים, אלא בתשובה, עושה תשובה, נזכה למשיח, משיח ודביח, משיח, אליהו שיהיה במשיח כמובן, אבל צריך אמונה, צריך תשובה, צריך שמירת השבת. טוב, מה נעשה? אנחנו מנסים לעשות את זה. צריך לדעת שהגדולים מעודדים לעשות את זה. כמובן אם זה בנוי על יסודות חשובים, זה מינימלי, פגישות הטובות ביותר. לדעת שכל הטרור הזה, הפתח כולם, זה בגלל עבירות, כל עבירה יוסרת מלאך. כן, ועל זה מתפללים, עשויים יגון והנחה, זה לא כאילו משחק, יש כאלה סם, זה משחק, לא סם, יש כוח שרוצה לשמות עיני כל של השמאל, רוצה לסלק חס ושלום לפגוע בהשגחה, כמו שרואים לצערנו השמאלים בארץ, איבט ולפיד. זה צריך לדעת, נו, ברוך השם, את ראשי הנחה שרדנו, אבל עדיין מפרפע ורוקד. הזנב. אוקיי, נו, זה טבלה שעשינו. טבלה שהתייחסו אליה. אני אומר דברים שלי, אני אומר מה שכתוב, מה שהתורה אומרת. מה התורה אומרת? המלאק בא לגמרא משבס, כן? המלאק בא, למה הוא בא? בגלל שישחילו את השבת. הגמרא אומרת, למה? נשמחה מה הסיפור של המלחמה והבוא המלאק ולכם מופיע מיד אחרי שישראל חילו את השבת שם. נתן ואווירה. עוד פעם ביבוא המלאק שעם ישראל שאלו, יש השם איתן לי, מה אין? אם יש השם האמונה, שיש גם באמונה, ויבוא המלאק. המלאק זה מה שיש לנו היום, כל המלאקים האלה. איראן, חיזבאללה, כולם פתח, שעושים לנוק את ישראל. לא, עם ישראל שואלים שאלות. מה קורה? והמלאק. אז עם ישראל מתעסלים במעשה מצוות, קצת עסלנים, קשה, קשה. נו, ויבוא המלאק וילחם ישראל ברפידים. מה זה רפידים? מה אכפת לנו אם זה רפידים או מקום אחר? לא, אומרים חזר, רפידים רפו ידיהם, שרופים ידיהם במצוות. והמלאק, אולי זה המקום הראשון ידוע, שישראל נתנו למצרים בסיני. היה רפידים, היה שם חגיגה יפה. כן, רפידים, עוד פעם, היום יש לנו רפידים, אבל גם לרמז, שהצרה הגדולה, שעדיין רפואים ידינו ומצוות, אז צריך לתת חלקים לאויבים, למצרים, בכל עת, טבלה מעניינת, חשובה ואקטואלית, אנחנו מנסים לעשות את זה, כפי שאמרתי, הגדולים יודעים רשום בזמנו, לא ירווח, הרב פישר יודע עוד את דורון ויסטונג, הרב אלבשטם אמר לי, לך לכם פרופסור ריפס, תדעו, תראו את זה. חושבים שזה משחק עדיין, זה הסטן, הסטן חזק. אבל יגיע הזמן שיראו שקודם בתורה מסבירים לנו את כל המציאות. אם היינו הולכים לפי קודם התורה, הרבה דם היה נחסך. אני אומר מה שפרופסור ריבס מצא, אסון אוסלו, פרס, השם, כל ידע לפני זה, איפה? מי שם לב לזה, עשו הסכם, אוסלו, אלפים, יותר מאלף, נרצחו, נדבחו. אחר כך נתנו את גוש קטיף, אדון שרון חשב, היי, כמה שהם ישמחו, איזה מקום נחמד, ים, יופי, אך, יהיו כל כך שמחים שיכולו לעשות מזה מרכז תיירות, אך, היו באים, נאמר, עשו בזה מרכז טילים, לא מעוניינים בזה, מעוניינים רק דבר אחד, להרוס את ישראל, חושבים שזה התפקיד שלהם, זה שאללה רוצה מיה, להשמיע את ישראל, ולהביא לעולם את האמונה של אללה, שים, וכל העולם יהיה תחת אללה. לא. והמציאות אי אפשר לקחש לזה
והשרה הגדולה שלא מתרחסים לזה, מנסים לפתור את הבעיות בצורה מדינית. לא יעזור שום דבר, כפי שאומרים שזה לא יעזור. כן, טבלה מעניינת, מאוד, השנאותי, יש את התנאים, אמרנו, פעם אחת, כסח חמאס והמלכי, ופגישות טובות, מינימלי, משיח, והסם, השמאל. אוקיי, שנזכה לעשות תשובה, ואז נזכה לביאת המשיח, במהרה בימינו, אמן.